שימו לב. מחסה, מחסה. אני צריך שנייה נקודת תצפית, משהו. אופק, אופק, זו זכורה. שמישהו יחבוש אותי. אני עושה. הסלעים פה מימין, תעלה אליהם. נראה אם יש לך זווית טובה משם. אני עולה. לא כולם, רק אחד. אוו, תמשיך אותך פה. שלי? שמישהו יבוא לפה עם תחבושת לחבוש אותי? עצמי, עצמי. הנה אבי חובש אותי. א' סטטוס. בסדר? סטטוס אתם תקינים, הכל בסדר? כן, הם עושים עכשיו חלוקת תחבושות. טוב, שם אני כנראה צריך חובש להמשך טיפול אחר כך. ראשון נראה נקי כל הגזרה השמאלית של הוואדי. אני לא מזהה שום דבר. שחר, שים לב, יש לנו כרגע תצפית על כל הוואדי. מהזווית שלנו אתם יכולים להתקדם, הכל חופשי ונקי. איפה? חוטף אש. זה השר, תתכופף. יורים מולנו לכיוון מזרח יום. מתח ממול, בשלוחה ממול. זה היה לכיוון מזרח. יש איזיו, יש איזיו. מולנו. תפסיקו בו, למטה, למטה. איפה? חדל. יש עוד ירי. יורים עלינו, עדיין. זה ירוץ סער. כן, כן. הם ממש יורים עלינו. כן. תנסה מהצד השני של הסלע. יש עוד אחד עד הסלם, נראה לי הולך, אני מי איתי או לא. אני לא מזהה אף אחד חי. עוד אחד למטה, תקשיב, נכון שאתה סלע ענק, ויש להם עוד הסלע קטן עם עץ, ביניהם יש אויב. ומי זה שהולך שם באמצע? נפתח משקפת, תגיד לי. אם זה אוהב או לא. איפה? לא בין הסלעים, ליד זה שהולך שם. לא, זה אחד משלנו. הוא רוצה לראות עליו. מתחת לסלע הגדול זה שלנו. תקשיב, אתה רואה את הסלע הענק? שכאילו מדרדר למטה? ועכשיו יש סלע קטן, ממש במורד ההר. עם עץ לידו. עכשיו מעליו יש... מישהו שעומד שם. אין אף אחד עומד, כולם שם על רצפה.
שר כיוון 1-1-0. זה בדיוק לאן שאני מסתכל. לא, הם מתים שם. כולם שם מתים. רונן הוא כנראה מת, הוא פשוט לא רואים את זה מפה. זה נראה כאילו הוא עומד מהזווית הזאת. אולי נתקדם ואז נזהה משהו. הוא מת, הם מתים, הם מתים. נגיע לחובט. כן. מי אחוז מכיוון 1-1-0 כולם? שר. שקט. חכה שנייה, יש לי עוד משהו. איפה? בכיוון שנייה 1-1-1-8-0. מעל הסלע הענק, 1-8-0, אתה רואה? לוחץ בדיוק על הכפתורים הלא נכונים. 1-8-0. 1-8-0, יש שם 3. יש את הגופה השמאלית, אמצעית ויש ימינית. תבדוק אם הוא חי או לא. הם מתים. כולם. השלישי גם מת? כן. אתה רוצה שנמשיך להתקדם קצת? אני חושב שאני צריך חובש, כי הכל צריך מטושטש. אז אם אנחנו צריכים חובש, הוא אמר לנו לרדת למטה. אז או שאני ארד, או שכולם ירדו. שלח אותו עם צוות, לא? שלח אותו עם עוד אחד. לא אופק, אני צריך טיפול כאילו של מורפין או משהו כזה. אני ארצה עם אצלו ואני ארד איתו או מטה משהו. בוא, יאללה. רונן, דווח להם שאתם מגיעים לכיוון צפון מה. שון, הוואדי נראה ריק לקילומטר הקרוב, זה הטווח הראייה שלי. אתה יכול לבוא לפה שנייה? כן. אתה רואה שם מולנו, מעל הסלע הענק? אני די בטוח שאני רואה אותו זז. איפה? תן לי בדיוק את האזימות. שנייה, 1-8-0. עד 8-0. די בטוח שאני רואה את השלישי הכי ימני זז. לא, הוא על הרצפה. לגמרי מת. הוא לא זז? לא, לא, לא. תפתח בי, אני רואה עם הגדלה בדיוק אליו. הוא מת. אז מאיפה ירו עלינו? מתחתנו יותר. מתחת לאבנים הגדולות האלו. אני לא יודע איפה האחרון היה. זהו. היה די נקי. שום תנועה. נראה מאוד נקי. כן. רגע? לא, זה כלום. שום דבר. גם אין שום דבר. עושה קשתייה. רגע. כן, הכל נראה די נקי. כן. רגע, יש לי זיהוי. וואו, כמה הם? 3, 4, 5, 6, 7.
זיהו עם אויבים, כיוון דרום, 1-6-0. זיהו ישיבה מלוכלכים, 2-1-0. אני רואה. סער, אתה נמצא את מקום ליד הסלע, אני אשכב ואתה תעמוד מעלה. לא לפתוח באש, רק... יש לך זיהוי ב-2-1-0? חיוב. רונן, שים לב. כל מה שאני אומר, תעביר לשחר תוך כדי... יש לך אישור לא לראות. הם מתכוונים לקיבלנו, לא הכוונה לנו. החוליה יורדת לבד. אוקיי, אנחנו צריכים... רגע, בוא נשאר אישור. כן, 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 כן. סער, תוריד... רגע. על מי אתם יורים? שנייה, יש פה שתי חוליות. מה שתי חוליות? יש חוליה... לא, יש חוליה אחת מ-210 רחוק יותר. מעבדתי עצמו יש חוליה. שון, יורים עליי מעבדתי. יש בוואדי גם? שימו לב החוליה של שחר במחנה. סופגים כאן אש, אני נפצע. שון, יש לי אישור לראות על החיילים בוואדי. אמתן, זה נראה לי בא לפה. קדימה, הורדתי אותו. יש שם אחד, בין שתי הדרכות. לא, הוא נפל, הוא נפל, הוא נפל. רגע, תן לי לבדוק, תן לי לבדוק. גם על הרצפה, או, אני רואה עוד שלושה. אם אתה גם תגיד לי כי אני מאחוריך. כן, רגע, רגע. שון, אורי וחן מתקדמים לכיוונכם, ובינתיים ידר יחוייך שחר ויצר את מגע. שלילי, שלילי, תגיד להם לסגת בחזרה לוואדי, אנחנו בנקודה יש טובה כאן, יורים האלה, אנחנו סופגים אש ונפצעים, לא לעלות. אה, טוען. היי, מה עם הקבוצה השנייה בצד ימין, הם עדיין שם? הם עדיין מתכוונים אלו? אחלה. כנראה למטה נעזר. מה, הם ירדו כבר למטה? מה איתם? אה, פאק. סליחה, אני חוטף, אני חוטף, אני חוטף, או. שנייה, אתן לך קובע. רגע, אני רוצה לראות מה קורה עם החוליה השנייה. שון, אתה יכול לרדת למטה קצת. קבל שלילי, אנחנו לא יכולים לרדת למטה, אנחנו נצורים כאן. שון, מעבדי, 460 מטר בהמשך. יש שם חוליה, הם יורים עליהם, החוליה הראשונה. הוא עדיין עומד שם, לא הוא נפל, הוא נפל. נפל? סבבה. רגע, אבל בוא נראה מי עדיין יורה עלינו. אני אתן לך לעבור שם. אני מחפש את הבן אדם שחי, אני... רק תתכופף, תיזהר. כן, אני רואה אותו אחד, בדיוק לפני סיאר. תן לי, אני אוריד אותו. שנייה, אני אתן לך קובר, תגיד לי רק לאיזה כיוון. איפה? אחד הורד. סבבה. רגע, תן לי, אני זה שמאלה. סאפ, אתה יכול להוריד אותה. מתחיל בקובר. איזה מן. נראה לי הוא ירד, נראה לי הוא ירד. אוקיי, תמשיך. נשאר שם אחד. שער, מה המרחק מכל הבא? ימין. תראה יותר ימין. אתה רואה לאן, איפה אתה פוגע? בדיוק. כן. חזור שם את רונן? מה המרחק מפה לבק? 460 מטר לחוליה שאני ראיתי. מה? מה זה?
אני רואה את כוחות אני רואה את כמו מטורף טוב, חוליה ב' כולם להתחיל לפתשן אני חוזר מסוך השן נראה לי הוא ירד הוא ירד איקונו לרדת למה אני רואה עליהם איזה כיוונים יורים? אני לא מזהה וואי, גם אני מזהה כנראה הם יורים מהוואדי כי יש מלא חיילים מהוואדי כן, יש מהוואדי אבל אתה רואה מישהו שם על ההר? אם לא, אז הם רק על הוואדי כולם למטה, חוליה ב', אחורה למטה קדימה אחי פרויים, קדימה, קדימה שון שון, החוליה בצד השמאלי של הוואדי על ההר כולם ירדו שם למה זה לא רע? עוד בידוי עכשיו מלמעלה לא נטרלנו עדיין לא לא, אלו למעלה עדיין נטרלנו את כולם בכיוון דרום, על ההר למעלה, כולם ירדו כן רואה, אנחנו מחכים לכם וואו, איזה ירידה מעצמנית פאק, נפצע תמשיכו לרדת כמה אתה פצע לך? מספיק חבישה לא תעזור לך, נכון? חבישה תעזור לי, אבל לא נראה לי שתציג בתחבוש יש לי אולי עוד תחבוש אני לא השתמשתי בשלי לא משנה, אנחנו מגיעים לחובש בסדר, אנחנו כבר קרובים מספיק כל הפצועים של חוליה ב' להגיע למרכז המחנה כל מי שתקין תבדקו תחמושת תפתחו גזרות חמש תקין מחסנית אחת שש תקין שלוש מחסניות חמש, תגיע אליי ארבע, תקין רונן, תקין שון, אתה גם צריך טיפול? איפה שון? כן שון שם לך על הקרקע שני טרייסרים אוקיי יש לחוליה ב' כמה פצועים, אני מטפל בהם עכשיו קיבלתי שון, תקין עוד מישהו? קיבלתי, תודה סער, אתה תקין? כן, תקין לא חטפתי עדיין זהו, אנחנו בסדר חוליה ב'